טוב, וכאן דווחס, אנחנו מתחילים עשר שורות מסוף העמוד הקודם. בואו ימלה רבי שמואל בראבה מהקרוניה מרבבא. כשהם שמים. את האידית או את הזיבורית. בשלו הם שמים, או בשל עולם הם שמים. על איבא לרבי שמואל לא תיבואי לכל אמר בדניזה כשאמינן, אז בוודאי שמים לפי הבן אדם הזה באופן אישי. כי לומדים. מהשדה של ששם נעשה הנזק. הוא בייר בשדה אחר, שם זה ודאי השדה של הבן אדם. כי תיבה אליך על איבדי רבי עקיבא למה מזיק שימין עד מאי. מיטב שדהו אמר רחמונה למיעוטי דנזעק. זאת אומרת, אל תיתן את הזיבורית שלך, למרות שזה שווה כמו העידית של הניזק. תן יותר. אבל, תן את העידית הממוצעת בעולם. עוד דילמה עודי למיעוטי דאלמנם שייתן את העידית הכי משובחת שיש לו. אמר לרחמונה, אמר מיטב שדהו. של המזיק. ואתה אמרת בשל עולם הם שמים. אז בעצם רבה במכריע שבשל, שהכוונה בשלו לא הם שמים. כתוב בביתה כך, אין לו אלא עדית כולם גובים מן העדית גם הבלחוב, גם הכתובת אישה וגם הנזקין. בינונית כולם גובים בינונית, זיבורית כולם גובים זיבורית. היו לו עידית ובינונית וזיבורית. נזקין הם גובים בעדית בלחוב גובה בבינונית, כתובת אישה בזיבורית. מה הדין אם יש לו עדית ובינונית? בלחוב הוא כתובת אישה בבינונית. סליחה, בלחוב הוא כתובת אישה בבינונית. מה הדין אם יש לו בינונית וזיבורית? אז אנחנו אומרים, הוא בלחוב בבינונית. הנזקין ברור שזה הכי טוב שיש לו. כתובת אישה בזיבורית, דינה בזיבורית. רק למה בלחוב בבינונית? זה הגמרא כבר תברר, למה? עידית וזיבורית נזקין בעידית ובעל חוב וכתובת אישה וזיבורית. כתורני מי המציאה? מה למדנו בדין האמצעי? בינונית וזיבורית נזקין ובעל חוב ובינונית וכתובת אישה וזיבורית. בוא נראה, והיא אמרת בשלום שמי אז בעצם אדם שיש לו בינונית וזיבורית זה נקרא מש... שמה יש לו? עידית וזיבורית. תעשה בינונית שלו כעידית וממילא יידחה בעל חוב אצל זיבורית כי הוא לא גובה מהעידית בוא נוכיח מכאן שבשל עולם הם שמים. אומרת אמרה לא, יכול להיות שבאמת בשלו הם שמים. אורך ומעסקינה כגון שהייתה לו עידית ומחרה. בהתחלה היה לו עידית. כשהוא נתן את ההלוואה היה ללווה עידית. אז הבינונית של הלווה השתעבדה לו. אחרי זה הוא מכר אותה. אז אם כן, הדין שלו נשאר לגבות מהבינונית וכן אמר הרב חיזר כגון שהייתה לו עידית ומחרה. רוחנן במסתברא מלכתניה אחיטה, כתוב בברייתא אחרת, על אותו מקרה, בינונית וזיבורית, שזה אותו מקרה שעליו אנחנו מדברים. נזקין ובינונית, בלחוב הוא כתובת אישה בזיבורית. הנה, פה הבלחוב יורד לזיבורית. מה, איך נתרץ? קשה נהדדי. אלא עליו שמע שמאמינה. כאן שהייתה לו עידית ומחרה. ואז הוא נשאר בדינו המקורי ובינונית. כאן שלא הייתה לו עידית ומחרה. אז במקרה כזה, כיוון שבשלו הם שמים. אז הבינונית היא בעצם הידית שלו, אז, אז בלחור יורד לזיבורית. ובא איתם הידי והידי שלא הייתה לו עידית ומחריו, ובאמת בשל עולם הם שמים. ולא כשהור דשווה הבינונית שלו כאידית דלמא, ולכן הוא גובר מהזיבורית ולא מהבינונית. וכאן זה לא שווה הבינונית שלו כאידית דלמא, אלא כבינונית דלמא, לכן בלחור בבינונית. ובא איתם היידי והידי כגון שהייתה בינונית שלו כבינונית דלמא, ואוכל באופניגי. מאר סבר בשלו הם שמים, אז אם כן, זה נחשב בשבילו עידית, אז הוא גובה מהזיבורית, הוא אמר סבר בשן עולם הנשמים, וממילא גובה מהבינונית. רבינו אמר בדאולה פליגי, דאמרו לה, דבר תורה בלכו בזיבורית, שנאמר בחוץ תעמוד, ואיש אשר אתה נושב ויוציא אליך את אבות החוצה, מה דרכו של אדם להוציא בחוץ? בחוץ שבכילים. אז ודאי זיבורית. ומה טעם חכמים באו ואמרו בלכו בבינונית, כדי שלא תנעול דלת בפני לווין, שהוא לא ירצה יותר להלוות? אז מה ריטליה תקנתא דאולא ולכן גובה מבינונית? הוא ומה ריטליה תקנתא דאולא ולכן גובה מזיבורית. טוב. תא נורא בונו. אנחנו מדברים על אותו אדם שהוא גם מזיק, חייב לנזוקים. הוא חייב לבל חוב, לקח הלוואה, והוא גם חייב לכתובת אישה. ויש לו קרקע עידית, ויש לו קרקע בינונית, יש לו קרקע זיבורית. והוא הלך, מכר את כל הקרקעות שלו לאדם אחר, לאדם אחד. מכר לאחד. או לשלושה בני אדם כאחד, הכוונה באותו תאריך. כולם נכנסו תחת הבעלים, שהבלחוב יגבה מהקרקע הבינונית, הנזקים מהעידית, והאישה מהזיבורית. וזה אחר זה... כולם גובים מן האחרון. למה? יש לנו כלל, שאדם שחייב חובות ומכר את הקרקעות שלו ונשאר לו קרקע אחת בת חורים. אין גובים מנכסים משועבדים במקום שיש בני חורין. אז השיעבוד עובר לבני חורין. אז לכן כולם גובים מן האחרון, אומרים לו, אתה האחרון בתור כל השיעבוד עבר לקרקע שלך. אין לו. היינו, אין לו מספיק כדי שכולם יגבו. גובה משלפניו. אין לו, גובה משלפני פניו. עד כאן הברייתא, עכשיו הגמרא מבררת. שתר מרם, מחרן לאחד נכד דם. הנה אם היא בבת אחת, ברור, מה חידוש? אשתא לשלושה בני אדם. די כלמם אחת מן היוקדים, זה קנה בבוקר, זה קנה בצהריים, זה קנה בערב, מה אתה אומר? כולם נכנסו תחת הבעלים כיוון שכולם קנו באותו תאריך. מחרן לאחד מבעיה, ודאי שהוא יעמוד תחת הבעלים. אלא פשיטה שמדובר בזה אחר זה. אז למה באמת כולם תחת הבעלים? ומה ישנה שלושה וכל אחד ואחד אמר לי, הנחתי לך מקום לגבות ממנו ולכן תגבה מאחרון, הילה, גם זה שקנה לבד. את כל השלושה בזה אחר זה, שגם יגיד, הכל חד וחד, לימיילא, הנחתי לך מקום לגבות ממנו. ואם הוא קנה בסוף את הזיבורית, שכולם ילכו לזיבורית. אומרת הגמרא, בעיקרון אתה צודק. הכל הרבה מעסקים, כגון שלקח עידית באחרונה. הוא בהתחלה קנה את הבינונית, את הזיבורית. וכל השיעבוד עבר לעידית, עכשיו הוא קונה את העידית. הוא לא רוצה שכולם יגבו מעידית. וכן אמר רב שיש, אז כגון שלקח עידית באחרונה. אז הגמרא של נו, למה באמת? יחי, ליטו כולו ולגבו מעידית. אומרת הגמרא כי הוא יכול לאיים עליהם. מה זאת אומרת? שום אמר לו, איש התקיתו ושקליתו כדינייכו. אומר חוב, אם אתה תשתור ותיקח מהבינונית כמו הדין שלך, שקליתו. והיא לא, מה אני אעשה? מהדר נשתורת וזיבוריס למוריין. ושקליתו כולכו מזיבורית, בסוף לא תהיה לכם ברירה, תיקחו מזיבורית. ותוסע דן, מה הוא בעצם יכול לאיים על האישה? ותסתור אומר שכיוון שסוף סוף הוא מחזיר אותה לדינה, אז היא גובה כמו הדין שלה. אבל אומרת אמרי, אחי בנזקין למה הוא נותן לו עידית? נאמן עיני מהאחי שיאיים עליו יגיד לו, תשמע, אם תתפשר ותיקח בינונית בסדר, ואם לא, נוריד אותך לזיבורית. אז ודאי שהוא לא יכול לאיים, למה לא? אלא אחר מהזקינה בית מדלה בני פירעון אינו. המאוחר שהוא זה שהיה חייב כבר לא חי והיתומים שלו לא חייבים אי אפשר לגבות מהם יש להם רק מטלטלים אם אין להם קרקע אז מה הוא יחזיר להם את הקרקע אי אפשר יהיה לגבות מזה בעלי חובות לא יגבו מזה ושיעבוד את עילי השיעבוד של ההוא שהיה חייב עלי ידידי רמיה זה מוטל על הקונה שקנה את כל הקרקעות אז אי לקח לי קלע מי מרוכי אז למה באמת הם לא גובים כולם מהידית שאותה הוא קנה באחרונה אלא משום דאמר לו תממי, למה אתם חושבים שכל השיעבוד שלכם עבר לעידית? כיוון שהיא זאת שנשארה אחרונה? אז מה? תממי אמור הבנן את הכלל הזה של אין נפרעים מנכסים משועבדים במקום שיש בני חורים. בגלל תקנה אתה לוקח, זאת אומרת משום תקנת דידי. אנו, נו, תקנת, לא ניחלי. לא רוצה את התקנה הזאת, רוצה להחזיר אתכם לדינכם. ולכן כל אחד ייקח כדינו. ומי אמר שיש דבר כזה? כדרובר לא לומר, עובר. כל האומר אי אפשי בתקנת חכמים כגון זו, שומעים לו. מה, מה זה כגון זו? כדרב עונה, שאנחנו יודעים שחכמים רצו לתקן לאישה מזונות מבעלה. וכנגד זה אמרו שהמעשה הדיים שלה שייכים לבעלה. אבל אם אישה באה ואומרת, אני מוותרת, כיוון שהתקנה לטובתי, אני לא רוצה, איני ניזונת ואיני עושה. אמר רב עונה, יכולה אישה שתאמר לבעלה אין היא ניזונת ואין היא עושה, למה? כיוון שהתקנה הייתה לטובתה. אז כל מי שתקנו לטובתו תקנה והוא מוותר עליה, הוא יכול. אז לכן פה הוא מחזיר אותם שכל אחד יגבה כדינו. אומרת הגמרא פשיטה, שבמקרה הזה שלנו, שהקונה הזה קנה את העידית באחרונה, והוא מחר, אחרי שהוא קנה את העידית, הוא מחר לוקח את הבינונית והזיבורית ושיער עידית לפניו. וכל השיעבודים נשארו על העידית. ליה תוכונו ולגבו מעידית. למה? דעה אחרונה היא. והבינונית והזיבורית לא נשארו אצלו, לתנאי הוא גבל, לא נמצאים אצלו, דמצי למי מה לא גבו מבינונית וזיבורית. לא נניחי למי את דרבנן, הוא לא יכול להגיד להם את זה. לכן הם יגבו את, את העידית הזאת. אבל מתי אנחנו מסתפקים? מה יקרה כשהוא קנה את העידית באחרונה, והוא מכר את העידית. ושיהיה הבינונית וזיבורית מהי? פה, הוא כן נוח לו בתקן בתקנתא דרבנו, הוא רוצה שכולם ייקחו ויגבו מהלקוח הבא בתור. סבר באי אלה מן הרשעתו כולו גבו מעידית. אמר לו רוב ורוב ולא מסכים. מה המחר ראשון לשני? כל זכות שתבוא לידו, זאת אומרת, כשהלוקח הראשון מוכר על הלקוח השני את הקרקע העידית, הוא מכר לו את כל הזכויות והטענות שהוא היה יכול לטעון עליה. ואז מה? וכיוון דאילו עטו לגבי אלוקח הראשון, כשזו לו העדית אצלו, מצי יגבלו מבינונית וזיבורית. הוא יכול היה לדחות אותם, את הבלחור והכתובה תשאל לבינונית והזיבורית. ואף אגב דקיזה בני בינונית וזיבורית, הכת עדית בני חורין הווי ויש לנו כלל שאין נפרעים מנכסים נכסים ושבנים כל זמן די בני חורין. מצי אמר לו, לא ניכא לי בתרייתא קנתה, ולכן תגבו מהבינונית והזיבורית. שהלוקח השני קנה, בעצם... את העידית. נמי מצי אמר לו ולכו תגבו מהבינונית והזיבורי שיש אצל הראשון. למה? כי זבין לא כאח שני. הדתא דכל זכותא דהיה לו לראשון בגבה צבין. טוב. אומר רובן רובן שמכר כל אוזדותיו לשמעון. והלך שמעון ומכר שדה אחת ללוי. ובא בלחוב דה רובן אם הוא רוצה מזה גובה, רצה מזה גובה, כפי שמיד התבהר. ולא אמר הן אלא דזבן בינונית, שליוי קנה קרקע בינונית, שהיא משועבדת לבלחוב. אבל זבן עדית וזיבורית, אי אפשר לגבות ממנו, כי הוא אגיד לבלחוב, ואמר לו, לאחי דייקים זבלי עדית וזיבורית, שזה ערדה לא חזי לך. ואפילו זבן זיבורית, נאמר לא אמרת שגובים ממנו, אלא דלא שייר בינונית דקבתה אצל שמעון. דלא מצי אמר לו, הנחתי לך מקום לגבי שמעון, אבל שיער בינונית דקבת למציא אמר לו הנחתי לך מקום לגבות ממנו זאת אומרת כך הדין של רובן נכון כששמעון מכר ללוי את השדה הבינונית ולא נשארה אצל שמעון שום שדה בינונית שאז אם הבלחוב יבוא ללוי אומר לו תשמע זאת הקרקע שמשועבדת לי לי אותה אבל לעומת זה הוא גם יכול לבוא לשמעון ולהגיד לו שמעון אתה קנית את כל הקרקעות מרובן אתה עומד במקום רובן אני גובה ממך זה מה שנקרא רצה מזה גובר, רצה מזה גובר. אומר אביי, ראובן שמכר שדה לשמעון באחריות. ואתה בלחוב דה ראובן וטרף משמעון. דינהו דאזן ראובן ומשתה את דינהו בעדי, אם יש לו איזה כל מיני דברים, נגיד לו, אתה לא חייב לך, שילמתי לך וכולי. ולא מציא, אמר לו, זה הטורף, הבלחוב. הוא לא יכול להגיד לראובן, למה לא, דברים דידיית, אני גביתי את הקרקע משמעון. זה לא נכון. דאמר לי, אם אפקת מיניה, אם אתה תוציא משמעון את הקרקע, בסוף עלי ידידי אתה, הוא חוזר לגבות ממני. Oh. אבל אם זה היה שלא באחריות, אז הוא כן יכול להגיד לו, אתה לא בעל עם דידי. וכדאמרי, אפילו שלא באחריות נאמי. דאמר לו, נכון, שאני לא אפסיד פה כסף, אבל לא ניכא לי דתאה ולשמעון, תרום את עליי. שמכרתי לו קרקע משועבדת. ולכן הוא כן בעל דבורים. ואמר אביי ירובל שמכר שדה לשמעון שלא באחריות ויצאו עליה הסיכין הכוונה מערערים שבאים להגיד הקרקע הזאת לא של ראובן עד שלא החזיק בה לפני ששמעון עשה חזקה בקרקע אז שמעון יכול לחזור בו להגיד לא רוצה את העסקה יש עליה רינונים אבל מי שהחזיק בה אין יכול לחזור בו מה מי תמיד אמר לו חיית דקטרי הכוונה שק מלא קשרים סברת וקיבלת לקחת סיכון זה הסיכון שקונה מי שקונה בלי אחריות מהם אתה התבואי חזוקי, וכדאי שם עצרי. מאז שהוא מסייר על הגבולות של השדה, זה נקרא שהוא החזיק וקנה. ודווקא שלא באחריות. אבל אם הוא קנה את זה באחריות, לא. זאת אומרת, אם הוא שומע שיש עוררין, הוא יכול מיד להתחרט. אפילו שהוא כבר החזיק. כיוון שהוא קנה באחריות. יקדאמרי, אפילו באחריות, נאמה הוא לא יכול לחזור בו. ואמר לאח וטירפור ושאל להם לך. אחרי שיגבו ממך, ויהיה לך שטר טירפה. אז תבוא אליי, אני אפצה אותך, אחזיר לך בחזרה. אבל כל עוד שלא תטרפו ממך, סתם להתחרט בגלל שיצא שם, יצאו עוררים, אתה לא יכול להתחרט. עד כאן, דף חס.